זה מהחגיגה הזאת? שלום לכם, מה עניינים? איזה כיף שחזרתם. והיום, סרטון יום הולדת, וכשיש יום הולדת, אתם חייבים להכין עוגה. ולשם כך, התכנסנו כאן היום, ויש לי את העוזר שלי. Happy birthday to you. חלומות תתגשמו, שנחיה ונולו הבוקר. יהיה יהיה. מזל טוב, יאלי. תודה רבה. אגיד לכם את האמת, מאחר ואני יודע כמה היכולות של יאלי במטבח הן יוצאות מן הכלל. מדהימות, יוצאות דופן. באמת, מדובר באיזה כישרון, באיזה magic touch. מתנת אל. אז! כן. כדי שאנחנו נצליח באמת לעשות עוגת יום הולדת, אני נותן לך את הידיים שלי. תודה רבה. לא, מצלמות, לא, לא, לא. את הידיים שלי. את הידיים שלי. אז אנחנו נכין עוגה ביחד. עוגת גבינה, אבל מיוחדת כזאת. בחרנו מתכון מדהים, ובעזרת הידיים שלי. תראי, זה שילח. אתה עוד הולך להצטער על זה. אוקיי, ואנחנו מתחילים עם חומרי התחתית. וואו, יא! ממש כאן מולי מונח הקמח, כוס וחצי קמח. כן, אני... כוס וחצי קמח ממש כאן מולי. כן, כוס. בקערה, בואו בקערה, כמובן מערבבים. סוער פה במטבח, קדימה, כוס. עוד חצי כוס בבקשה. בדיוק. אבקת סוכר, הנה כף. ממש מונחת. לא, אלה מים. קדימה. לא, לא, ממש בתוך הקערה. כן, כן, ממש, ממש, ממש בתוך הקערה. חלמון. חלמון זה או זו הביצה, ממש, לא, זו ממש גבינה. וואו, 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 איך אני ממש לא אוהבת גבינה על הפנים. וואו, וואו! הצילו! כן, חלמון. היי, אבא. הנה, אוי! יופי! רגע, אני לא רואה מרוב הבלגן שנהיה לי פה. 50 גרם חמאה, קדימה. יפה מאוד. אבא, זה נראה לי ש-50 זה פשוט צריך להיות חצי מהכמות הזו, ממש. ממש נקרא קרין גורן זה כאן. צריך ללכת להביא שמן. ללכת להביא שמן. עוגת גבינה עם ערק, וואו. חזרנו. הנה, שתי כפות שמן. זהו, זהו, זה מספיק. מספיק! אני לשה את כל המצרכים עד שמתקבלת בעצם תערובת אחידה, וזאת תהיה התחתית. וואו, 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 ילדם! פו! איזה... מה שאני אוהבת לעשות זה תמיד פשוט כן, להעביר את זה. ככה תמיד אני עושה את זה. בידוי הרגע. להפות את זה בתנור. או, תודה, אני כל כך צמאה. זה מים? זה ערק, אני לא מאמינה, מוביל לי ערק, לא. כאילו אני חושב שאני להכניס את התחתית לתבנית. לתבנית! וואו, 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 מה שקורה פה במטבח. יפה, רק לא להישרף. אבא! בדרך אל האושר. או, זה נעים, זה נעים, זה כיף, זה לפנק את עצמך. עברנו למילוי של העוגה. יש לי איזה הרגשה כזה שיש לי קצת חמאה על האף, אני לא יודעת. לא. לא. אני לא יכולה! אני צריכה להתגונן! אוקיי, תביא את זה. אני מביאה עכשיו את הקיצ'ן אייד. אני רוצה לשטוף ידיים, רק שנייה, אני משתדפת ידיים. מאוד נעים וחשוב לשטוף ידיים. לשמור על ניקיון במטבח. מה שאני אוהבת לעשות, רווח. מילוי העוגה! אחת עוגת גבינה! היי, היי! את הביצים במשך דקה, מהירות גבוהה, קדימה. לא עוד ערק. והנה אני פותחת את המיקסר. 3 ביצים אנחנו מכניסים פנימה. לא, לא, לא. יפה, הלאה, בדיוק, בדיוק. יפה מאוד. ואנחנו מוסיפים. בוא נוסיף את הגבינה, הנה ממש כאן הקערה ש... כן, אתה יכול פשוט להוסיף הכל. משהו טוב כבר לא יקרה פה בכל מקרה, אז אני... בוא עם זה! הנה הגבינה, יפה מאוד. קושמנת אותו, היא נהדרת. קצת תמצית וניל. וואו, חבל לי שמישהו ינגב לי, אבל ינקה לי את הפנים. לא, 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 לא! יואו! יש לי יום הולדת! איזה מין חגיגה הזאת! כן, אני לא יודעת מה יש לי. בורחות לי הידיים. זו הפעם הראשונה שזה קורה לי. אני פשוט כל כך מתרגשת.
אני אקרא אותך! די כבר! איזה התעללות! אני לא מבינה מה עשית לי פה! מזל טוב! עזבו אתכם, לא צריך מצרכים. פשוט תקראו את המתכון ולכו לפי פשוט תחושת הבטן. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. וואו! איזה עוגה יצא לי! איזה עוגה צלחות! איזה מתכון! הכנתי עוגה ככה מראש ליתר ביטחון. היום יום הולדת, היום יום הולדת. קצת יותר למטה. וכל מה שנשאר לעשות זה לברך לשנה טובה ובריאה. אני אוהבת אתכם, אני אוהבת אותך, תודה רבה. אני בטח, מזל טוב, נשמה שלי. שנזכה לשנה הבאה. לא, לא, הוא הולך את כל יצא עכשיו בפה, אני יודעת, אני פשוט יודעת, איך בא לי לאכול את ההוגה, וואו. מזל טוב. ביי. שרים לאללה. כן, מזל שהוא בטימה. זה באמת.